לפני שנראה טבלה מעניינת על ירושלים, הלב, פעם אחת בתורה, נראה פה גימטריה מעניינת. חלק, בעצם זה חלק מהספר שלנו, שם ונשמה, הרבה הרבה גימטריות של ירושלים שם. אני אביא לכם את העיקרים שגם מופיעים בטבלה. ירושלים, 596, מקום קדוש, 596. וידוע שירושלים נקראת על אותה עיר של ירושלים וישלום, זה המקור. שם יראה, ירושלים יראה ושלום, גם האותיות של שלום בפנים, בגמטיה, יראו, יראה. ומעניין שירושלים, הלב של העולם, היא אמר את זה, בזוהר, אבל אמר את זה מתוך נאומו של דונלד טראמפ על הכרה בירושלים של בירת ישראל, כבירת ישראל. אם כן, נראה את הטבלה ונבין גם מדוע השגחה כנראה לדאגה שהערבים יקבלו את הר הבית, מי יודע מה היו עושים ממנו, מוזיאון, וללא ספק, לא אני אומר את זה, מקובלים אמרו את זה, שזו הסיבה שהערבים הם עכשיו שם שהם שומרים על המקום, איכשהו, מה שאין כאן עם יהודים היו במקום, הרבה תומה, הרבה לסערנו, ידוע. יכול להסתכל את הטבלה המעניינת ביותר. אם כן, כבר מחת בתורה מופיע ירושלים הלב, מעניין, ירושלים הלב, כן? דונלד טראמפ ידע איזה. ירושלים הלב, והמעניין ביותר, שמופיע יחד עם זה עולם, כן, עולם בישראל, כלומר זה הלב של העם, של עם ישראל. מעניין ביותר שבדיוק הסגולות של ירושלים כתובות פה. את התפילה, מקום תפילה, מקום קדוש, בדיוק מקום קדוש. מוריה, זה מקום המוריה הר, שנמצא פה המקדש, מקום קדוש, וכמובן זה עניין של תורה. יחד עם זה מעניין שעירה מופיעה פה פעמיים, עירה ועירה, אולי עירת הרמות, עירת העונש. מעניין, וגם ואתם מדקים בשם אלוכים, חיים קוראים היום, כלומר דבקות בשם אלוכים, השכינה בירושלים. דרך אגב, גם אגיד לנו שיש לנו ארץ זבת חלב ודבש, אבל הכל אם נדע לקמור את ירושלים כמקום קדוש, קדושה, ואז נזכה לזה. וכפי שאמרנו, המקובלים אמרו שהסיבה שדיין משום מה נתן את הר הבית לערבים זה כדי שחס ושלום יוכלל יעשו אותו מוזיאון, מקום זר. לא מתאים לקדושת הר הבית. אם כן, טבלה חשובה, מעניינת, והיא מאוד אקטואלית לימים אלו, כש... כן, ככה דונלד אפילו אמר, אלוקים יברך אתכם, לא? כן, כדאי שהמנהיגים שלנו ידעו להגיד אלוקים גם בנאומים שלהם. אם כן, מעניין. כפי שאמרנו פעם אחת בתורה, ירושלים, ישראל, כמובן ירושלים כמו שפיע בתורה בלי יוד, יוד זה עניין של השכינה, שרק לעתיד תהיה. אם כן, ירושלים... הלב, פעם אחת בתורה של ישראל, של העולם, והכל על ידי שמירת התורה, ואז נזכה את המוריה ואת המקדש, ונזכור שזה מקום קדוש, כשרוצים את המקום, זה מקום קדוש, ומקום של תפילה, מקום של יראה, של אמונה שמופע פה, גם המילה אמונה, כתבלה אקטואלית מאוד לימים אלה, שדונלד טראמפ מצהיר אלוקים וברך אתכם, הוא צריך ללמד אותנו את האמונה.